איך קונספציית ההרתעה הנוכחית משרתת את הימין המתנחלי? ההתמחרות של הימין להנחתת מכות כואבות על האויבים של ישראל החליפה מדיניות ביטחונית אמיתית וגזרה עלינו חיים בין סבב לחימה אחד לשני. הגיע הזמן לפרק את המיתוס הזה. למה דווקא עכשיו? כי ממשלת הימין מחזירה אותנו ללפני 7 באוקטובר, ושוב היא מבטיחה שהאויבים שלנו, חמאס, חיזבאללה ואיראן, מורתעים. הם מנסים שוב למכור לנו ששקט שווה הרתעה, כאילו לא הייתה שבת שחורה שריסקה בדיוק את התפיסה הזאת. למה הם עושים את זה? בגלל הימין המתנחלי. בגלל שכל עוד הם יכולים למכור לנו שאנחנו יכולים להרתיע את כולם, הם גם יכולים להעמיד פנים שאפשר לנהל את הסכסוך, לשמור על הסטטוס קוו, סטטוס קוו מדומיין, כאילו הרתעה היא פלסטר שניתן לשים על פצע מזוהם והוא יפתור את כל הבעיות. אני מתכבד לראיין היום זוג תוסס, דוקטור אבו ראס וערן זינגר. ערן זינגר הוא עיתונאי ופרשן לענייני ערבים. ערן זינגר הוא עיתונאי, כתב ופרשן ישראלי בולט לענייני ערבים, הידוע בעבודתו בתאגיד השידור הישראלי כאן. זינגר נחשב לאחד הכתבים המנוסים והמעמיקים בישראל בתחום העולם הערבי, הסכסוך הישראלי הפלסטיני, החברה הפלסטינית והמגזר הערבי בישראל. הצלחות של ערן זינגר נמדדות בעיקר ביכולת לבסס את מעמדו כאחד ממובילי דעת הקהל והמומחים הבולטים בישראל לענייני ערבים. ניתן למנות מספר היבטים מרכזיים להצלחתו, ובין היתר את המומחיות וההעמקה. דוקטור ת'אר אבו ראס הוא חוקר צעיר ומבטיח, בעל תואר דוקטור במדעי המדינה מארצות הברית. הוא מביא עמו פרספקטיבה רעננה ומתודולוגיית מחקר מתקדמת שרכש באקדמיה האמריקאית. אותן הוא מיישם בניתוח סוגיות פוליטיות וחברתיות מורכבות. הרקע שלו במדעי המדינה מצביע על עיסוק בסוגיות של שלטון, יחסי כוח, דמוקרטיה, מיעוטים וקונפליקטים פוליטיים. כדוקטור צעיר, דוקטור ת'אר אבו ראס צפוי להפוך לקול משמעותי ומשפיע בשיח האקדמי הציבורי בישראל, ובמיוחד בנוגע למצב החברה הערבית והפוליטיקה במזרח התיכון. שלום לכם חברים ותודה שהגעתם. שלום, תודה שהזמנת. דוקטור ת'אר, אתה באמת חושב להיכנס לפוליטיקה המקומית? עדיין מוקדם מאוד. אני מקווה שבעשור הקרוב יהיה מותר לאנשים כמוני עדיין להיות חלק מהמערכת הפוליטית, ואיפה שהדמוקרטיה הישראלית הולכת, זה לא בטוח שזה מה שיהיה, אבל בהחלט, כאילו, יש לי רצון ואני אשמח להיות יותר מעורב. אני חושב שיהיו לך בעיות אחרות חוץ מהדמוקרטיה הישראלית, עליהן נדבר עוד מעט. ערן זינגר, שלום. אהלן. אתה מכיר את החברה הערבית ואתה מכיר את החברה הישראלית. בוא נעצור פה. שמת לב, אמרת החברה הערבית והחברה הישראלית, לא אמרת החברה היהודית. נכון. אני עדיין מאמין שכולנו ישראלים, כל עוד לכולנו יש תעודות זהות כחולות ודרכונים ישראלים, אנחנו כולנו ישראלים. ערבים, שהם מוסלמים, נוצרים, דרוזים, צ'רקסים ויהודים. ומה הפנייה שלך אליי, ואמרת הערבים והישראלים, מגלמת בתוך התפיסה שהיא מאוד רחבה היום גם אצל יהודים וגם אצל לא יהודים. אני חושב שזה, מה שאמרת עכשיו, בעצם מראה לאן הגענו. ברגע שאתה אומר, אלה ערבים ואלה ישראלים, אתה כבר מראה את גודל השבר, עורך דין תנוס, אתה כבר מראה את גודל השבר בחברה הישראלית. יפה, אני אומר לך שאני כבר 54 שנים מנסה לקבל לגיטימית כישראלי, ועדיין לא הצלחתי, לכן אני עושה את ההבדלות האלה כדי להוציא דברים טובים מהשיחה. עכשיו בוא תתאר לי את החברה, מה נקרא לה? חברה יהודית, ישראלית? בוא נתאר את הפוליטיקה היהודית. לאיפה היא הגיעה וממתי היא קיבלה את הטוויסט המשיחי? הטוויסט המשיחי. טוב, תראה, יש טענה באמת שמדברת על כך זרמים בתוך הימין הישראלי הם זרמים שהם משיחיים. מה הכוונה משיחיים? שמאמינים בביאת המשיח, מאמינים שבירושלים צריך להקים מחדש את בית המקדש. כדי לעשות את זה, הרי אנחנו יודעים שעל פי האמונה, בית המקדש, הכותל המערבי שוכן במקום שבו מסגד אל-אקצא, או בחת אל-אקצא, ויש מי שמאמינים שצריך לשנות או להחזיר עטרה ליושנה ולהחזיר את זה לשם.
אבל משיחיות היא לא רק איפה יהיה בית המקדש ומתי הוא יהיה, משיחיות היא גם זרם מאוד, נקרא לזה, נחוש, לשנות פה עניינים גם דמוגרפיים שקשורים בכל מה שקשור, לא רק דמוגרפית בין יהודים לערבים, אלא גם איך המדינה הזאת צריכה להיראות מבחינת מדינת הלכה, מה היהודים צריכים לעשות ביום-יום, חיי אישות, כל מה שקשור להתנהלות של הציבור החילוני בישראל. בואו נלך צעד אחד לאחור. הרי השאלה שנשאלת היא, מדברים על הימין. לימין, מה קרה שהחברה הישראלית הלכה כל כך הרבה ימינה? שואלים אותי את זה הרבה מאוד אנשים, בעיקר ערבים, למרות שאני חושב שהערבים יודעים לא פחות על הימין מאשר יהודים, אולי אפילו לפעמים יותר. אם הייתי צריך להניח אצבע, עורך דין תנוס, לשאול מה קרה לחברה הישראלית שהלכה כל כך הרבה ימינה, או הלכה ימינה עד כדי כך, הייתי הולך ל-1993, ספטמבר, אוסלו. ומה שאני הולך להגיד עכשיו, זה לא איך אני רואה את הדברים, אלא איך הם באים לידי ביטוי, או איך הצליחו מפלגות הימין בישראל לשווק לציבור מאוד גדול בארץ, ואני לא נכנס פה אם זה נכון או לא נכון, אבל איך הצליחו לשווק את התפיסה של מה שקרה פה אחרי אוסלו. בראייה של הימין, הדברים היו מאוד ברורים. אמרו לנו, נחתום על הסכמים עם אש"ף, ואתם תראו, יהיה פה שלום, יהיה פה סוף סוף עידן חדש, ואז יחלו להתפוצץ האוטובוסים והמסעדות והפיגועים הנוראים, וכל שני וחמישי אתה לא ידעת מאיפה זה מגיע לך. ובראייה של האזרח במדינת ישראל, על הפקלה, כמו שאומרים, אגב, לא משנה אם הוא יהודי או ערבי, בראייה של האזרח הישראלי, הבטיחו לנו דבר מסוים ולא קיבלנו את זה. אתה יכול תמיד לשאול את השאלה, כן, אבל לא באמת התכוונתם, ואתם לא התכוונתם לתת, וערפאת לא התכוון לקבל, וכו' וכו'. השורה התחתונה זה מה שקרה. אבל זה לא נעצר באוסלו. בואו נלך קדימה. מאי 2000, ישראל נסוגה מדרום לבנון, אמרו לנו, הנסיגה מלבנון תביא לנו שקט, בפעם הבאה שיהיה לנו עימות עם חיזבאללה, תהיה לנו לגיטימיות לפגוע בלבנון ולפגוע בחיזבאללה כמו שלא הייתה לנו לפני זה, ותראה מה קרה ב-2006. אחר כך היציאה או ההתנתקות או העקירה מעזה, כל אחד והראייה הפוליטית שלו, מה שאתה רואה, שבעיניו של האזרח הישראלי, ואני לא אומר רק היהודי, אבל הרוב זה היהודים, בעיניים של האזרחים היהודים, בכל פעם שאמרו להם, הנה אוטוטו, משהו הולך להשתנות ברמה הגיאו-אסטרטגית, כי הולך להיות עכשיו הסכם, בין אם זה עם חיזבאללה, או בין אם זה עם לבנון, ובין אם זה עם אש"ף, ובין אם זה אחרים, משהו ישתנה לטובה, וזה לא קרה. ואז הסיפור הגדול, כמובן, 7 באוקטובר, אתה יודע מה? עם כוכבית, 7 באוקטובר, ולפני זה, מאי 21, אירועי שומר החומות. כלומר, הרעיון כאילו ניסו, הנה תראו, מה אומרים בימין הרי לציבור בישראל? תראו את התושבים בעוטף, הם פרנסו את הפלסטינים המסכנים האלה בעזה, והם נתנו להם עבודה, והם נתנו להם אוכל, והם נתנו להם תקווה, ואלה באו ב7 באוקטובר ונכנסו ורצחו ואנסו ושחטו. אגב, אני עכשיו לא הולך להיכנס פה לדקויות, ואני יודע שצפוי פה דיון מעניין בנושא. אבל זה מה שנתפס בעיניים, ולא רק בעיניים של הימין הישראלי. בעיניים שזה כבר עבר את הימין הישראלי, בייחוד אחרי 7 באוקטובר. ולכן, כשאתה היום שואל את השאלה, אז מה עושים? איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שלימין יש כל כך הרבה כוח? לימין היום בישראל יש היום אהדה גדולה, כי, אוקיי, אחד מן השתיים, אתה תבחר, כי האמת היא, העובדה היא, קרה מה שקרה, הבטיחו שיקרה משהו טוב ולא קרה, או שאנשי השיווק, או מי שאמורים לשווק את המשנה הפוליטית שלהם, הצליחו לשכנע. יותר מדי. אבל הצליחו מה? הצליחו יותר מדי. ולהפחיד. כן. הצליחו להפחיד. אז אני אעצור אותך, ואני אקח את השרביט לדוקטור ת'אר. כן. אני חושב שיש פה נאום די טוב, נאום די סביר, מבוסס על ניתוח שיכול להתקבל, ואני רוצה שתשיב לו בבקשה. מה דעתך? אני גם מסכים באופן חלקי. תראה, קודם כל אנחנו יכולים להתווכח האם באמת ישראל עברה ימינה, לפחות בכל נושא מדיניות חוץ וביטחון. אתה יכול לטעון שישראל היא אותה ישראל עוד משנות ה-60 וה-70, כן? האם המערך הייתה מפלגת שמאל, במיוחד במדיניות חוץ וביטחון, הרי זו הייתה מפלגה ניצית על כל מה שמשתמע בכך, וגם היא זו שהתחילה את מפעל ההתנחלויות, היא גם זו שבעצם פתחה את הדרך בפני הימין. אבל אם אנחנו רוצים להסתכל על זה מבחינה אקדמית, יש 3 סיבות מרכזיות למה ישראל עברה לצד הימני. נתחיל קודם כל מהסיבה הכלכלית. ישראל פעם הייתה מדינה סוציאליסטית. לטוב ולרע אנחנו יכולים להתווכח על זה.
מאז שנות ה-80, מאז המשבר הכלכלי של שנות ה-80, היה מעבר למשטר קפיטליסטי, לכלכלה חופשית בעצם, שבה בעצם המדינה כבר לא נהייתה אחראית על אזרחיה, וזה גרם לאזרחים בעצם להתנתק מהמדינה, ויש המון מחקרים שמצביעים בכך קפיטליזם בסופו של דבר לוקח אותנו למחוזות של פופוליזם, של לאומנות, במקרה של המזרח התיכון גם למשיחיות דתית, מכיוון שהעטיפה הזאת של המדינה, של הקהילה, לא קיימת עוד, כן? אז זו סיבה אחת. סיבה שנייה, ובעיניי זו הסיבה הכי מרכזית, זו הסיבה הדמוגרפית. החברה הישראלית השתנתה, זו לא אותה חברה משנות ה-60 וה-70, בהרכבה הדמוגרפי. זו חברה הרבה יותר דתית, כן? שבה הדת והלאומיות משחקת תפקיד הרבה יותר חשוב. אפילו הטענות הישראליות לגבי הסכסוך עם הפלסטינים, פעם מפעל ההתנחלויות היו לפחות בישראל אלה שהסתכלו עליו כסוגיה אסטרטגית, כן? של תן וכך, שבעצם אנחנו נוותר על ההתנחלויות בתמורה לשלום. היום אנשים מסתכלים על ההתנחלויות בישראל בצורה שונה, כחלק מהמולדת, כזכות טבעית וזכות היסטורית ומה לא. כמובן גם החברה האשכנזית החילונית של פעם, חלקה באוכלוסייה הכללית הוא הרבה יותר קטן, וזו האוונגרד שבעצם הוביל את ישראל בעשורים הראשונים, והוא זה שקיבע את הנרטיב של מדינת ישראל. והנרטיב הזה הולך ומשתנה לנרטיב שדומה יותר אולי של טורקיה הארדואנית בעיניי, כן? והסיבה השלישית, ואני מסכים כאן עם איראן, היא לפחות מנקודת המבט היהודית, היא האכזבה מתהליך השלום, כן? כל פעם שהחברה הישראלית פתחת ליבה למען השלום, בדרך כלל, חוץ אולי מהמקרה המצרי, זה נגמר בכאב ובבכי, כן? אבל מה שהציבור הישראלי לא לקח בחשבון זה שהנרטיב שלו הוא לא מתאים לחברה שאמורה להיות חברה דמוקרטית, שבה יש שיח ושיג. זה נרטיב מאוד חד-סטרי. אנחנו תמיד מדברים על העניין הזה שנתנו להם רובים והם החזירו והם הפציצו לנו את האוטובוסים. וזה נכון, וצריך גם להזכיר את זה, כן, כחלק מהכישלון של שנות ה-90. ישראלים, לדוגמה, לא מדברים על כך שכאשר התחיל אוסלו בספטמבר 93, היו 120 אלף מתנחלים בגדה המערבית. בשנת 2000, אחרי שנות רבין, שמעון פרס ואהוד ברק, היינו כבר קרובים יותר ל-400 אלף מתנחלים בגדה המערבית, כן? אנחנו גם לא מדברים על איך ממשלות ישראל משנות ה-90 ניסו בעצם להחליש את הרשות הפלסטינית עד שהגענו לממשלת נתניהו, שבעצם באופן לא מתבייש ולא מתנצל, הובילה מין מדיניות מקיאווליסטית כזאת מאז 2009, שהמטרה שלה היא לחזק את חמאס ולהחליש את הרשות הפלסטינית עד שהגענו לאן שהגענו ב7 לאוקטובר. אז זו גם נקודה שצריך לזכור. יפה, אז אנחנו שמענו דברים מאוד מעניינים. בואו נעבור, אני רוצה לשאול, איך מסיימים את המלחמה? מה התמונה שישראל רוצה להשיג כדי להגיד סיימנו את המלחמה? אתה שואל אותי שאלות שאני, אתה יודע, עיתונאים לא נוהגים לומר את המשפט, אני לא יודע, אבל אני לא עיתונאי, אני קורא לעצמי עיתונאי קצת אחר, ואני לא מתבייש לעמוד מול המצלמה ולהגיד, אני לא יודע. זו גם תשובה. כן, אני לא יודע. אבל אני כן הייתי רוצה שתי נקודות מאוד מאוד חשובות. קודם כל, אמרת בנקודה שישראל הפכה ליותר דתית. זאת נקודה עם כוכבית ענקית שצריך לשים עליה. כי כשאתה אומר, ישראל הפכה ליותר דתית, אני מדבר על הציבור, החברה היהודית שהפכה ליותר דתית, יש שני סוגים של דתיות. יש את הדתיות של מה שנקרא הכיפות הסרוגות, כן? מי שעכשיו הם כוח מאוד חזק בממשלה, ומי שהם כוח לא פחות בממשלה, הם הכיפות השחורות והם החרדים. אבל שימו לב מה קרה בתוך החברה החרדית. בתוך החברה החרדית, מי שבאופן היסטורי היו נגד ההתנחלויות והיו נגד הפגיעה בערבים, אפילו מתוך אמונה דתית שאומרת לא לעורר את חמת הגויים, כן? ולא לגרום לזעם אצל הגויים, ולא ללכת בכל מיני דרכים. למשל, כל הרעיון המשיחי, כל הרעיון של עלייה להר הבית, כן? הרעיון של בניית בית המקדש, הרי מבחינת האוכלוסייה החרדית, והיא כוח אדיר, במשך עשרות שנים זה דבר שלא רק שזה היה אסור, זה היה מגונה. ומשהו קרה בתוך החברה החרדית.
כלומר, בפלח בתוך החברה החרדית היום, הוא מה שנקרא חרד"לי, החרדים הלאומיים. הם הכוח הזה, הם הכוח החדש עכשיו שמכתיב הרבה מאוד מהשינויים של החברה הזאת. כלומר, אני חושב שצריך לדייק בנקודה שאנחנו אומרים, דתית, לאיזה דתי אנחנו מתייחסים. אתה יודע מה? תראה את הדיון על הגיוס לצבא, כן? הדתיים, אם יש סיבה למריבות אמיתיות בין הדתיים הלאומיים, הכיפות הסוגות לבין החרדים, זה הגיוס בצבא. אלה אומרים, אתם חייבים להתגייס, ואלה אומרים, אסור, זה צבא שאסור להתגייס אליו. אז זאת נקודה אחת. אבל אולי הסיפור הגדול ביותר, ואתה הדגשת אותו, את הנקודה של חמאס. וחמאס ואז, חמאס, כלומר, בנימין נתניהו במשך שנים אמר, תראו, אנחנו לא נלך יותר להכתבות שאומרות שקודם נעשה שלום עם הפלסטינים, ואז נעשה שלום עם מה שמכונה בערבית, אל-מוחית אל-ערבי, עם המרחב הערבי. אני אשנה את הכיוון של מחוגי השעון. אני קודם אביא לכם שלום עם מדינות ערב, וזה יביא לשלום עם הפלסטינים. אף אחד לא האמין לנתניהו, ובסופו של דבר באו הסכמי אברהם. הסכמי אברהם עם המדינות במפרץ, עם בחריין, ועם איחוד האמירויות, והסעודים גם מוכנים, והמרוקאים ואחרים. והנה נתניהו בא ואמר, הנה תראו, אני הוכחתי את דבריי. אותו נתניהו אמר, אני לא רק שאני מתנגד למדינה פלסטינית, אני תומך ברעיון שבו האוכלוסייה הפלסטינית שגרה בעזה והאוכלוסייה הפלסטינית שבגדה, לא רק שהם לא ישתפו פעולה אחת עם השנייה, הן יהיו מתחרות אחת של השנייה, הם יריבו אחת עם השנייה. וזה מה שעומד מאחורי הקונספציה הישראלית של, הנה, בואו נחזיק את חמאס, מה שאמר אז סמוטריץ', חמאס הוא נכס ולא נטל. ואז אני הולך לשאלה שלך, אולי זה מתקשר לשאלה שלך. אחרי כל כך הרבה שנים, ובייחוד אחרי 7 באוקטובר, רבותיי, אי אפשר לנהל את השיחה הזאת בלי ש7 באוקטובר יהיה עננה שמרחפת מעל כולנו. 7 באוקטובר הוכיח שהקונספציה הזאת של נתניהו, לא רק שהיא כשלה, היא כמעט גרמה לקריסה של מדינה שלמה. היא כמעט גרמה לאובדן מטורף, לא רק של נכסים במדינה, של קיום. 7 באוקטובר הוכיח שאי אפשר יותר לראות בחמאס נכס, אוקיי? וזה מחזיר אותנו לשאלה, אוקיי, אז איך הישראלים רואים או איך הממשלה רואה את סוף המלחמה? אתה שואל פה שאלה שצריך, בשביל לשאול אותה, אתה צריך לפנות לחברי הממשלה ולשאול אותם, למשל, למי שעומד בראש המועצה לביטחון לאומי, צחי הנגבי. אני זוכר, גם כעיתונאי וגם כאזרח ישראלי, בתחילת המלחמה, שהוא פנה לציבור בישראל ואמר, למה שאני אנהל משא ומתן עם ארגון שאני עכשיו רוצה להשמיד אותו? הרי הממשלה הזאת נשבעה לציבור שהיא הולכת להשמיד את חמאס. ורבותיי, אנחנו אוטוטו 2 למלחמה, ולא רק שחמאס לא מושמד, אנחנו מנהלים איתו משא ומתן, הוא קובע את התנאים לשחרור, ויש דיבור על מה יהיה ביום שאחרי עם חמאס. כלומר, השאלה שנשאלת, כשאתה שואל, עורך דין תנוס, כשאתה שואל את השאלה איך נראה סוף המלחמה, אתה צריך להחזיר את השאלה הזאת לממשלת ישראל, ולשאול אותה, ממשלת ישראל, תגידי, מה את רוצה? את מי את רוצה שינהל? חמאס? הרשות הפלסטינית? מי? הערבים? המדינות ערב? אולי דוקטור ת'אר תאיר את עינינו. מה הערבים והרשות הפלסטינית והחברה הערבית רואה אפשרות לסיום המלחמה, ואיך אתם מתרגמים את הדברים, כל מה שנאמר על ידי איראן? תראה, כבר בדצמבר 23, חודשיים אל תוך המלחמה, אפילו פחות, יצאה התוכנית המגובשת הראשונה שבה הייתה תמיכה של הרשות הפלסטינית, של העולם הערבי ושל ארצות הברית של ביידן דאז, שהיא בעצם כניסה איטית בעצם של כוחות המסונפים לרשות הפלסטינית אל תוך רצועת עזה. כמובן, הסכם שחרור החטופים בתוך עזה, אל מול שחרור אסירים ומה לא, וויתור של חמאס על שלטון רצועת עזה, וכניסת גורמים שקשורים ברשות הפלסטינית. אפילו שר הביטחון דאז גלנט בינואר 2024 בעצם תמך בתוכנית הזאת בשפה שלו. וממשלת ישראל בעצם מנעה אותה. ומאז אנחנו בעצם הולכים סחור באותו לופ, פעם מביאים מיליציות שקשורות בכל מיני שבטים, אחרי זה כל מיני סוחרי סמים שקשורים בדאעש בסיני, ובעצם ממשלת ישראל, עבור הימין הישראלי, מלחמת חרבות ברזל תהיה כישלון יותר גדול מה-7 באוקטובר, אם זה מסתיים עם חזרת הרשות הפלסטינית לרצועת עזה. כל הקונספט עבור הימין הציוני בישראל הוא למנוע את חזרת הרשות הפלסטינית לעזה, כי אז, אם זה מה שקורה, אז בעצם כל התוכניות נכשלו. הרי מה תוכנית האב? זו התוכנית של סמוטריץ', כפי שהוא הצביע עליה בהשילוח ב-2017, תוכנית ההכרעה, כן? שבעצם להשתלט על עזה, להתיישב בעזה, ובין אם
לאט לאט או במכה אחת להיפטר מהעזתים, כן? זו התוכנית, לפחות, אני מניח שנתניהו טיפה יותר חכם מסמוטריץ', אבל זו לפחות התוכנית של שר האוצר, שהוא גם שר במשרד הביטחון. וכל עוד ממשלת ישראל לא לוקחת את התוכנית שכל בנות בריתה, לא רק במערב, אלא גם במזרח התיכון, מבקשות ממנה, במיוחד שהדינמיקה בין הרשות לישראל היום היא הכי נוחה עבור ישראל מאז 1993. הרשות תלויה תלות מוחלטת במדינת ישראל, ועדיין ממשלת ישראל מסרבת לשתף פעולה, למרות שהיא משתפת פעולה יופי בגדה המערבית עם אותה רשות פלסטינית, היא פשוט מסרבת לשתף פעולה, ומה שהציבור הישראלי לא מבין שהוא מאבד יותר ויותר חיילים, מאבד נכסים, את שמה של ישראל בעולם, רק כי ממשלת ישראל מסרבת. אני אמשיך איתך לפני שאני עובר לאיראן. אתה היית בארצות הברית, אתה מכיר את הפוליטיקה האמריקאית. בוא תספר לנו מה היום מצבה של המפלגה הרפובליקנית, איך היא מתייחסת לישראל. תראה, זה לא רק המפלגה הרפובליקנית. קודם כל, אם אתה מסתכל על השכבה, על האליטה של המפלגה, אתה תגיד ששום דבר לא השתנה. כן, זו עדיין אותה מפלגה מאוד פרו-ישראלית, שמביעה עמדות מאוד פרו-ישראליות גם במהלך המלחמה. אבל אם אתה מסתכל מתחת לפני השטח, ואני יודע שהמון ישראלים כן עושים את זה, שגרים בארצות הברית, והייתה כתבה מאוד מעניינת בהארץ לא מזמן על העניין הזה, גם בתוך המפלגה הרפובליקאית ישראל מתחילה לאבד אחיזה. אפילו, במיוחד בקרב צעירים, אפילו צעירים אוונגליסטים, כן? אם אתה מסתכל לדוגמה על המספרים של האוונגליסטים, שואלים אותם, את מי אתה מסמפת יותר, את ישראל או הפלסטינים? מבוגרים זה תמיד 70-20, 70 בעד ישראל, 20 לפלסטינים, 10 לא אף אחד או שני הצדדים. היום זה 50% ישראל, 35% הפלסטינים, 15% אף אחד או שני הצדדים באותה מידה שווה. כמובן אצל הדמוקרטים, הצעירים ואנשים שהם לא בגוורדיה של המפלגה, זו כבר מפלגה פרו-פלסטינית, כמו הרבה מפלגות במערב אירופה, כן? כמובן שזה לוקח זמן עד שזה מגיע לרמה הלאומית, וגם במקרה של ארצות הברית יש התערבות מאוד גדולה של כסף באופן חוקי כמובן, אז זה גם מקשה על הקבוצות הללו להכניס רגל אל תוך... אז אין תמיכה היום 100% בישראל? ימי הזוהר של יחסי ארצות הברית, ישראל יש קונצנזוס שימי הזוהר כבר מאחורינו, לישראל עדיין יש אחיזה גדולה בתוך וושינגטון, אבל בארצות הברית עצמה, בין אם זה בדעת הקהל, בין אם זה בתקשורת, אנחנו רואים שיח ושפה שלא ראינו אף פעם. אתה זוכר את הפיגועים במגדלי התאומים בארצות הברית. האם ציפית שאחרי שנים לא כל כך רבות יהיה ראש עיר מוסלמי בניו יורק? ואיך זה יכול להביא לנו את התקווה שבסופו של דבר שנינו חיים באותה מולדת, ואנחנו צריכים למצוא את נתיב התקווה כדי להגיע לשלום עבור שנינו. האם אפשר לקחת את החזון הזה, את האפשרות הזו, שגם בארצות הברית, אחרי שהיה הפיגוע הכי גדול בארצות הברית, פתאום יש ראש עיר מוסלמי? טוב, שאלה מאתגרת. אתה יודע, אני לא מסתכל על דתו של בן אדם, אני בודק את הרזומה שלו ואת ההתבטאויות שלו. אין שום ספק, אתה יודע מה, בוא נדבר באמת, לא נדבר עליו, אלא נדבר על הנרטיב האנטי-ישראלי עכשיו שמתפשט בארצות הברית, ובוא נדבר בעצם אולי על הכישלון הכי גדול של ישראל במלחמה הזאת. חוץ מזה שחמאס לא הושמד. אל תגיד להסברה. אני לא מדבר על הסברה, אני מדבר על... איך אני אנסח את זה? תראה, חייבים להסכים, אני חושב שיסכימו איתי פה שלושתנו נסכים, שבשבעה באוקטובר, בימים הראשונים שאחרי 7 באוקטובר, הייתה הזדהות מאוד גדולה עם ישראל. אפילו חודשיים. מאוד גדולה עם ישראל, כולל הציבור הערבי בישראל, שתמיד היה לו ביקורת מאוד גדולה, הייתה הזדהות, הייתה הבנה, הייתה ידיעה שאת הדבר הזה צריך לגמור, לקטוע, לסגור את הברז הזה לטרור הזה שנקרא חמאס. אבל פרצה המלחמה, צה"ל נכנס לרצועה, והחלו להישאל הרבה מאוד סימני שאלה שנשאלים עד היום. קודם כל נשאלים בחברה היהודית על מה אנחנו עדיין עושים שם, ולמה לא מסיימים, ולמה לא מחזירים את החטופים. חברים, צריך לדבר על חטופים. למה לא מחזירים עדיין את החטופים? נכון לרגע הקלטת השיחה הזאת איתך, החטופים, 50 חטופים חיים ומתים עדיין בעזה. ובחברה הכללית בישראל, והכוונה היא לא רק החברה היהודית, החברה הערבית בישראל, החלו להישמע שאלות, למה צריך להמשיך להרוג ילדים ונשים, ורואים הרג ללא הבחנה של נשים וילדים? ואני חושב שהיום
אתה יודע, זה כבר לא דברים שבאים אנשים שמקוטלגים כשמאל קיצוני, כשאתה שומע את זה מאולמרט, שהיה ראש ממשלה, היה איש ליכוד, בוגי יעלון היה רמטכ"ל, אהוד ברק, אתה שומע מהם קולות על מה ישראל עושה שם בעזה, אתה מתחיל לשאול שאלות, איפה טעינו? איפה הייתה הטעות? כלומר, למה ישראל חושבת שהיא יכולה להמשיך ליהנות מהאהדה הגדולה שהייתה לה, ובצדק, בשבועות שאחרי 7 באוקטובר, כי עשו מעשה שלא יעשה, הטבח והרצח והאונס, אבל אחר כך התשובה הישראלית, כמעט 2 אחרי, היא של השמדה גדולה מאוד בעזה, כולל הדיבורים על טרנספר. עכשיו, אני פה עונה, תסלחו לי, לא רק כעיתונאי ולא רק כישראלי, אני גם עונה כיהודי. אני עונה כיהודי, הנה יש עכשיו דיון בחברה היהודית, כששר בממשלת ישראל בא ואומר, אנחנו צריכים להקים עיר הומניטרית בעזה, ושם לרכז את כולם, אז שואלים אותו, מה, אתה מכין מחנה ריכוז? אתה מקים שם מחנה ריכוז? והוא אומר, איך אתם מעיזים להגיד דבר כזה? איזו השמצה? אנחנו מכינים מחנה ריכוז? עכשיו, אני שואל באמת כיהודי, איך אתה רוצה שאני אכנה את מקום שבו אתה רוצה לרכז אנשים, אוקיי? 2, למה אם אתם רוצים לפגוע במחבלים שצריך לפגוע בהם וצריך להשמיד אותם, למה צריך להרוג ילדים? ולמה צריך להרוג נשים? ואם אתם אומרים לאנשים לנוע לאזורים בטוחים, למה אתם יורים על האזורים הבטוחים האלה? למה אתם לא דואגים להם? אוקיי? עכשיו, אתה יודע, אז יבואו אליי, אז אני גם, בתוך עמי אני חי, אז יבואו יהודים ויגידו לי, אתה שכחת מי יש לך עסק, וזה גם פעם קודמת, אתה תמיד ריחמת עליהם, ובסוף מתאכזרים אליך וכו' וכו'. זו כבר לא שאלה שאני, ערן זינגר, שואל אותה. שאלה שנשאלת בכל רחבי העולם, ואני חושב ואני אומר את זה בצער עכשיו, כעיתונאי בישראל, פה אני אומר כעיתונאי, לא כיהודי, כעיתונאי בישראל, אני חושב שהתקשורת בישראל לא מספיק מראה לציבור היהודי מה אנחנו עושים בעזה, מה באמת קורה בעזה. הורים לא באמת יודעים מה הילדים שלהם עושים בעזה, ואחר כך שעוצרים קציני צה"ל בחול או מאיימים עליהם בצווי מעצר, יהודים אנטישמים. ישראלים שואלים, אומרים, אבל למה? מה עשינו? אז פה נשאלת השאלה, מה אנחנו באמת רוצים להשיג? אז זה לא עניין של הסברה. ואתה יודע מה, אם כבר שאלת, שום הסברה בעולם לא תצליח להסביר דבר כזה, אוקיי? אני כן חושב שיש הזדהות עם ישראל, אתה יודע, בשלבים מסוימים בשנתיים האחרונות, כמו למשל מה שקרה עם האיראנים. העולם באמת הזדהה איתנו, אנחנו עשינו בשביל העולם את העבודה. אם ישראל משמידה את מתקני הגרעין, או שואפת להשמיד את מתקני הגרעין של איראן, היא לא עושה את זה רק בשביל ישראל, היא עושה את זה בשביל מדינות ערב, היא עושה את זה, הרי השיעים, קודם כל, השיעים הקיצוניים, לא כל השיעים, כמובן, השיעים רוצים להשמיד את הסונים, או רוצים להשתלט על הסונים, אותו דבר עם האיום על אירופה. ישראל כן, העולם כן מעריך את ישראל, אבל העולם שואל יותר ויותר שאלות בזמן האחרון לגבי מה אנחנו רוצים. ואתה יודע מה אני מגלה? שאנחנו לא בטוחים שאנחנו בכלל יודעים מה אנחנו רוצים. אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים בעזה. אני רוצה לפנות אליך, עכשיו נחזור לביצה הערבית, הפוליטיקה הערבית שלנו. מה קורה איתנו? האם יש מחשבות? האם אנחנו בצד הנכון של ההיסטוריה? תראה, עברנו כמה תלאות בשנים האחרונות. עברנו הפוליטיקה שתמיד היינו בה, תמיד באופוזיציה, תמיד צועקים מעל בימת הכנסת, אבל לא מעבר. ואז סוף סוף מאז 2019 והמשבר הפוליטי בישראל ישנו ויכוח. והתחלקנו לשלושת דרכים שונות, כן? של מנסור עבאס, של חד"ש תע"ל, של ללכת... אני רוצה נקצר את הזמנים ונגיע למצב היום. כן. אנחנו עדיין מחכים, גם אנחנו בפוסט-טראומה, כן? אבל אנחנו כציבור ערבי, אנחנו דורשים מההנהגה שלנו שתבין שמה שקרה ב-20 החודשים האחרונים הוא לא מה שאנחנו יכולים לעבור עליו לסדר. יש לנו שר לביטחון פנים שממש צוחק עלינו, על מספר ההרוגים שלנו. זה לא רק שהוא לא רוצה לשתף איתנו פעולה, הוא בז לנו וצוחק עלינו. הוא אומר שהמספרים בסדר. ושהמספרים בסך הכל בסדר, כן? זה משהו שיש לך ציפייה שמחוקקים יכולים לשנות. אם המספרים שלנו יותר גדולים, אם אנחנו יכולים להתחבר לקבוצות אחרות בתוך הכנסת, אנחנו יכולים למנוע מתופעות אז בוא תגיד לי, יושבים עכשיו מולך ראשי המפלגות, בוא תגיד להם מה עושים. כן. תראה, ראשי המפלגות, או לפחות חלק מהם, לא כל כך מעוניינים באיחודה מחדש של הרשימה המשותפת, בניגוד לציבור שברובו המכריע כן רוצה את איחודה מחדש, אבל אם הם לא יכולים להגיע לאיחודה מחדש, לפחות ישנה ציפיית מינימום שיתחלקו לשתי רשימות עם הסכם עודפים ביניהן,
וגם שתהיה להם תוכנית עבודה לכנסת הבאה, הכנסת ה-26, מתי שהיא לא תתחיל, כן? אנחנו צריכים תוכנית עבודה שבה ישתפו פעולה ביחד, כי באמת נמאס לנו מכל המלחמות הללו. עברנו ואנחנו עדיין בתקופה הכי קשה בקיומנו כאן בארץ הזו. אגב, גם אנחנו, יש תחתנו היום איום קיומי. ככה אנחנו מרגישים לפחות. ככל שהמלחמה הזאת נמשכת, ככל שדברים משתנים בתוך ישראל, אף אחד לא יכול להבטיח שהילדים שלנו בעוד 10 או 15 שנה אולי יתמודדו עם איומי גירוש ומה לא, כן? אז אנחנו גם צריכים לשנות את הפוליטיקה שלנו, שזה אומר א', להסכים בינינו על תוכנית עבודה, וב', אנחנו צריכים לשנות גישה. ומה אתה אומר לבוחר הישראלי, לבוחר הערבי, מה הוא צריך לעשות? הבוחר הערבי, קודם כל הוא צריך לצאת. פה אתה צריך שהמחוקקים יעודדו אותו, אבל ייתנו לו סיבה ככה לתת להם חצי שעה מזמנו לצאת לקלפי, אבל גם אנחנו צריכים להיות אחראים יותר. אנחנו כבר צריכים להפסיק עם זה, אבל מה הם עושים בשבילנו? הימין והשמאל הם כולם אותו דבר. צריך שתהיה לנו תוכנית. כאשר אנחנו נגיע לציבור שלנו עם תוכנית, הנה, זה מה שאנחנו מתכוונים לעשות, יהיה הרבה יותר קל לגייס אנשים ללכת. ואני שוב מרגיש, אחרי הממשלה האחרונה, כל מה שעברנו עם הממשלה הזאת, אני חושב שישנו רצון אצל הציבור לצאת ולהצביע במספרים יותר גדולים מאשר בבחירות 2022. השאלה, האם יש לנו הנהגה מספיק חכמה שתדע לנצל את זה? עד עכשיו הם לא הוכיחו את זה. ערן, אנחנו רוצים לעשות שלום. גם אתה רוצה לעשות שלום. האם אתה מאמין בשותפות ערבית-יהודית בפוליטיקה? אני מאמין בהרבה דברים, אבל אני גם מאמין בלהיות מציאותי. אני חושב שאחרי 7 באוקטובר, המציאות כאן בישראל היא הרבה יותר מורכבת ממה שאני חושב, ממה שאני חולם וממה שאחרים רוצים או שואפים לו. תראה, קודם כל, אני מתחבר לדברים שאמר דוקטור אבו ראס, בכל מה שקשור לראייה האלקטורלית של הדברים. אני אפילו הייתי פעם מחדד את זה. אני חושב שמאוד קשה לחשוב על איחוד מחדש של משותפת, כי פעם אמרו איך אפשר שכל הערבים יהיו בתחת אותה רשימה משותפת, הרי יש ערבים חילונים ויש ערבים דתיים, ויש מוסלמים ויש נוצרים, יש קפיטליסטים ויש קומוניסטים. אני חושב שיש הבחנה חדשה היום בתוך החברה הערבית, וזה הערבים שהולכים בכיוון של איימן עודה ונגיד ואחמד טיבי, והערבים שהולכים בכיוון של מנסור עבאס. תסביר לי את ההבדלים ביניהם. אני אסביר לך איך אני רואה את ההבדלים ביניהם. אחר כך אני אשמע ממך איך אתה רואה את ההבדלים ביניהם. אני בשעתו ראיינתי את מנסור עבאס ממש בתחילת דרכו, לתוך, איך נקרא, פריצתו לתוך הציבוריות הישראלית. והוא לא אהב את הדברים, איך שאני ניסחתי אותם, אבל אני עדיין דבק בצורה שבה אני מנסח את הדברים. אני חושב שמנסור עבאס פנה לציבור הערבי בישראל, הוא אמר, תראו, נכון שהסוגיות הלאומיות מאוד חשובות, ונכון שכל מה שקשור לאחים שלנו בגדה ובעזה מאוד חשוב, אבל, ופה זה מילים שלי, סליחה, לפני שתצטטו אותי לא נכון, מילים שלי, לא של מנסור עבאס, אבל פלסטין תחכה. פלסטין תחכה. לפני שאני דואג לפלסטין ולפלסטיניית, אני צריך לדאוג שיהיה ביוב שזורם כמו שצריך ביישוב הזה בגליל, שיהיה חשמל לבתים שלא קיבלו אישור, שיהיה אישור לבתים, שיסיימו את בעיית הרס הבתים בכפרים הלא מוכרים בנגב, וכו' וכו'. וכמובן הפשיעה, לשים קץ לפשיעה המשתולטת ברחוב הערבי. כלומר, מנסור עבאס הוא קודם כל רואה את עצמו כערבי בישראל, אחר כך הוא רואה את עצמו כפלסטיני. והזרם שמולו אומר, לא, אין דבר כזה. קודם פלסטיניית, קודם אנחנו צריכים להיות גאים בזהות הפלסטינית שלנו, אחר כך לדבר על דברים אחרים. ואני חושב שזה אולי השוני העיקרי בין מנסור עבאס לזרם שממול. תרשה לי, ככה אתה רואה את ההבדלים? תראה, אני אתחיל בלעצבן גם את איימן עודה וגם את מנסור עבאס ולהגיד שהם דווקא די דומים במובן מסוים, והם דומים במובן הזה שהם מבינים שהפוליטיקה הערבית של פעם לא עובדת כבר, שצריך גישה אחרת, כן? מי שהתחיל את זה היה כמובן איימן עודה ב-2015, ואז הגיע מנסור עבאס ב-2019 ולקח את זה למקום הרבה יותר מתקדם. בין אם זה מתקדם במובן החיובי לשלילי, אנחנו נשאיר את זה לכל אחד מהם. אבל ההבדל ביניהם הוא, אז שניהם כן רוצים שלערבים יהיה חלק יותר גדול במערכת הפוליטית הישראלית, אבל דרכיהם נפרדות במובן הזה. מנסור עבאס מקבל את הסטטוס קו של יחסי יהודים ערבים בישראל, שבה אתם יכולים להשתתף קצת, אבל שתהיה סגרגציה, כן?
נמשיך עם הסטטוס קוו של הסגרגציה של הגזענות ומה לא, ואתה תנסה לקחת את הפירורים ומהפירורים תעשה לחמניה. איימן עודה מגיע מגישה אחרת ואומר לא, אני רוצה שותפות מלאה על כל המשתמע מכך, וזה מראה לנו את הייחודיות של מדינת ישראל ושל המשטר בישראל. דווקא איימן עודה שכן רוצה שיתוף פעולה, שהוא כן רוצה שבסופו של תהליך היסטורי הערבים והיהודים יתקרבו הרבה יותר אחד לשני, הוא זה שנתפס כקיצוני יותר, הוא זה שנתפס גם על ידי המרכז והשמאל הציוני, שמי שאולי לא רוצים לשתף איתו פעולה. ואילו מנסור עבאס שרוצה שיתוף פעולה בתנאים, או שיתוף פעולה עד גבול מסוים, אבל בסופו של דבר שהערבי יחזור לכפר הערבי שלו והיהודי יחזור ליישוב היהודי שלו, ושהיחסים המתוחים הללו ימשיכו כפי שהם ימשיכו, הוא מקבל את זה. ההבחנות שלכם ממש יפות מעניינות. אני חוזר לערן זינגר. הפוליטיקה היהודית-ישראלית נקרא לה. לאן היא הולכת? אחרי הצהרת לפיד, שהוא בעד, לפי דעתי לפיד הראה שהוא חסר עמוד שדרה אפילו לציבור הישראלי. תראה, איך אומרים? אני אבחר את מילותיי בקפידה. תברור את מילותיי. כן, כן, כי זה, אנחנו מדברים פה על נושא מאוד מאוד רגיש. תראה, אני לא חושב שיש בפוליטיקה הישראלית היום, הישראלית שאני אומר זה יהודים וערבים, אין בפוליטיקה הישראלית פוליטיקאים מספיק אמיצים בחברה היהודית, שיגידו, עכשיו צריך לשבור פה משהו, לנער את הכל מחדש ולהגיד, בואו לשותפות יהודית-ערבית כדי להציב אלטרנטיבה אמיתית. אחרי 7 באוקטובר יש פחד מאוד גדול, בעיקר בקרב פוליטיקאים. והפחד הזה אומר, אני לא יכול להרשות לעצמי, אחרי ההפחדה שעברנו מצד הימין, אני לא יכול להרשות לעצמי עכשיו להציע או להושיט יד למנסור עבאס או לאחרים. הרי תראה מה עושים, עד לרגע זה, ממשיכים להאשים, כל פעם שמאשימים את הליכוד במשהו, אז הליכוד מפרסם תגובה ואומר, בוא נזכיר לו שהוא היה בממשלה עם האחים המוסלמים, בוא נזכיר לו שהוא היה בממשלה עם מנסור עבאס. אני תמיד מזכיר לאנשים, תראו, אני לא זכור לי שמנסור עבאס והאחים המוסלמים והתנועה האסלאמית אי פעם ישבו בממשלה שאחראית לטבח של 1,400 ישראלים. אני לא זוכר דבר כזה, תקנו אותי אם אני טועה. אבל זה לא משנה, ההפחדה קיימת, והיא משפיעה מאוד, מאוד חזק על פוליטיקאים. ולכן, הסיכוי, אתה יודע, אפילו יאיר גולן, אי אפשר לחשוד בו שהוא הולך להתרפס לפני הימין כדי ללכת לממשלה איתם, אבל גם הוא, כשהוא מדבר עם ערבים, או על פוליטיקה עם ערבים, הוא מאוד מאוד זהיר. הזהירות הזאת היא נובעת מהקרקע, ואני רוצה עכשיו, ואני לא מזלזל בזה, ואני לרגע לא רוצה פה שמישהו יתייחס למילים שלי בצורה לא נכונה. חברים, ב7 באוקטובר ציבור מאוד גדול עבר הפחדה אמיתית מאוד גדולה. יש פחד מאוד גדול. הרי השאלה שנשאלת היא, מאיפה הפחד הזה? למה יהודים כל כך פוחדים מהערבים? מה מפחיד כל כך? וכל פעם שאתה יודע, שאני שואל את השאלה הזאת, אומרים, מה, אתה לא רואה? תראה מה קרה ב7 באוקטובר. ואני אומר, רגע, אבל 7 באוקטובר זה ערבים שחיים מעבר לגבול. זה חמאס. מה הקשר של המחבלים של חמאס לערבים בתוך ישראל, שהם אזרחי מדינת ישראל? ואז אומרים לי, מה אתה עושה צחוק? זה אותו דבר. אלה אומרים גם אנחנו פלסטינים, אלה אומרים גם אנחנו חלק מהזהות הזאת, אלה אומרים, אלה האחים שלנו, ואתה יודע, ואני מוצא את עצמי, מנסה להסביר, תראו, מנסה כמובן להזכיר לאנשים, ערבים נרצחו ב7 באוקטובר, ערבים נחטפו ב7 באוקטובר, אני סיקרתי את הסיפורים האלה, אני דיווחתי עליהם. לא משנה כמה אתה מסביר את זה, בתוך הציבוריות, או בתוך הציבור היהודי, יש ציבור מאוד גדול, שמאוד מאוד פוחד. מאוד פוחד ומאמין שאין הבדל בסופו של דבר וצריך להיזהר. אולי מפחידים אותו גם כלי התקשורת שלא משדרים שום דבר על מה שקורה בעזה, לא משמיעים קולות אחרים, וגם לא מספרים לו שישראל נאשמת בג'נוסייד בבית הדין הבינלאומי, ולא מספרים לו שלפני 7 לאוקטובר היה עוד דברים, היה תאריכים נוספים. לכן גם ההתמקדות ב7 לאוקטובר לא תוציא את החברה היהודית מהתמונה המאוד קשה שהיא נמצאת בה. אני בכלל לא מתווכח איתך, רק אני אומר שאם אתה רוצה מהלך מספיק אמיץ, כמו שאמרת על שותפות יהודית-ערבית, כמו שהיה בממשלת השינוי, אתה צריך לחצות את מחסום הפחד שישתרש או שיתעמק עוד יותר ב7 באוקטובר, בגלל הפחד מהשכן, שהנה, אנחנו עזרנו להם, אנחנו רצינו בטובתם, והם באו, ורגע, ועוד דבר, וזה הכישלון הכי גדול של התקשורת בישראל, זה לעשות את ההבחנה, חברים. בואו תבדקו פעם מה מעסיק את הציבור הערבי בישראל. בואו תראו מה מטריד אותם. הרי דיברתם על בחירות פה. מה מעניין? אני אשאל אותך, דוקטור ת'אבת אבו ראס, שאתה שואל היום את הבוחר הערבי, מה יותר חשוב לו?
פלסטין, מדינה פלסטינית, עזה, או הפשיעה, אל-אג'רם ואל-עונף, הפשיעה המשתוללת, לתפוס, הרי ברור שאת הציבור הערבי קודם כל מעניין לחיות בשלום ובבטחה. ואני שואל אותך בתור איש תקשורת, למה אתם לא מביאים אותנו לתקשורת? למה אתם לא מספרים עלינו? אנחנו חיים, אנחנו אזרחים חיים בתוך המדינה, ויש לנו דעות ועמדות שונות, אבל אנחנו אזרחים וחשובה לנו המדינה. ותמיד התקשורת שלא מספרת סיפור של מישהו, היא לא מכירה אותו, ותוכל לשמוע מה שאחר מספר עליו. זה אני רוצה שתגיד שני משפטים לסיום בעניין תפקידה של התקשורת. תראה, התקשורת הישראלית באופן כללי התעלמה מהערבים בישראל עוד לפני השביעי באוקטובר, אבל אחרי השביעי באוקטובר. היו כמה כתבות פה ושם שדיברו בצורה אנושית על האנשים שנפגעו, מה לא. אבל תראה, החברה הישראלית מעולם לא ניסתה באמת להכיר אותנו לעומק, להבין אותנו, להבין את התחושות הקשות שיש לנו כלפי המדינה. זה תמיד היה חלק מהשיח הביטחוני כאל סכנה ביטחונית ומה לא, אבל ניסיון להבין את הפלסטינים, אזרחי ישראל והחברה הערבית בישראל, אף פעם לא היה. ולכן גם כל מה שקרה אחרי השביעי באוקטובר לא היה אף ניסיון, אבל זה לא רק התקשורת הישראלית, זה גם מנהיגי השמאל, או מנהיגים שהם לא מהימין, כי כבר לא נשאר שמאל. תראה, להיות מנהיג שרוצה לעשות מהפכות, אסור שתהיה מוג לב, כן? אני מצפה מאנשים כמו לפיד או מגולן או מאנשים אחרים שרוצים להוביל מחנה, לבוא ולהגיד, חברים, אנחנו בסיטואציה הזאת כי אנחנו הלכנו בדרך הימין מ-2009 ואנחנו בדרך הזאת. זאת לא הדרך שלנו, לא אנחנו הבאנו לכישלון האדיר הזה. שיתוף פעולה ביחד עם החברה הערבית, שיתוף פעולה עם כוחות בחברה הפלסטינית שכן רוצים להביא לסיום הסכסוך, לא היו מביאים אותנו לאן שאנחנו הבנו. אבל לצערי הרב, בשמאל או בלא ימין הישראלי, עוד מימי ברק ונאום האין פרטנר שלו, יש תמיד ניסיון ללכת בעקבות הימין או עם הימין, במקום להציג אלטרנטיבה שונה שתראה לציבור בישראל שהי, גם ישראל היא לא בדיוק טלית שכולה תכלת. מר ערן זינגר, אם היית מביא את ת'אר אבו ראס לאולפן שלך, והוא היה מגדיר את עצמו כפלסטיני, והייתם מסבירים לצופים שפלסטיני זה לא מושג מפחיד, אתם נותנים לזה פרשנות פוליטית מסוימת, אבל לא יכול להגדיר את עצמו לא גרמני ולא הולנדי ולא יהודי. וישראלי גם יש בית משפט עליון אמר שאין הגדרה של זהות ישראלית. לכן גם לתקשורת יש חלק חשוב לרפא את מה שיש לנו במדינה, כי בסופו של דבר אנחנו יושבים על אותו שולחן, אנחנו ניזונים מאותו אוכל, אנחנו חיים באותה מדינה, ואנחנו רוצים כולנו לחיות בשלום. גם אתה, גם אני, גם כל מי שאפילו עם דעות ימניות רוצה לחיות בשלום. אני בכלל לא מתווכח איתכם בנקודה הזאת. אני עוד לפני, אתה יודע מה, עוד לפני 7 באוקטובר, עשיתי כתבה למשל פעם על הדגל הפלסטיני. למה כשיהודים רואים את הדגל הפלסטיני הם כל כך נדרכים, ולמה הדגל הפלסטיני כל כך מעורר כאלה אמוציות? היום, אני לא חושב שאפילו מישהו יעז לשדר כזאת כתבה, כי מאז 7 באוקטובר זה לא רק שחמאס הפך למילת גנאי בציבור גדול מקרב היהודים, אלא גם המילה פלסטיני. אני יודע את הדברים האלה, אבל אני גם מאוד מודע לסנטימנט בתוך החברה הישראלית הכללית ובתוך החברה היהודית, ואני יודע כמה זה, ולא משנה כמה אני אסביר לאנשים שאין חוק שאוסר על הנפת דגל פלסטין, ואני אזכיר תמיד ליהודים שראו את נתניהו ואת ערפאת לוחצים ידיים בתוך הלשכה של נתניהו, כשדגל פלסטין שם היה בתוך הלשכה. זה לא משנה כמה פעמים אני אזכיר את זה. התחושה של מה שקרה ב7 באוקטובר עדיין משפיעה על כולם. היא משפיעה, דיברנו על הפוליטיקאים, דיברנו על הציבור, היא משפיעה גם על התקשורת. כן, התקשורת בישראל, עורך דין תנוס, התקשורת בישראל היא חלק בלתי נפרד מהעם פה, אוקיי? והיא... לא מהעם, אולי מהצבא אני יכול לקרוא להם. לא מהצבא, לא. התקשורת גם יודעת מה... התקשורת אומרת או חושבת שהיא יודעת מה הציבור רוצה. עכשיו, כשאתה מביא מישהו שאומר פלסטיני, לי אין בעיה לשמוע מישהו שאומר פה בשידור שהוא פלסטיני, כן? אבל היום, אחרי 7 באוקטובר, יבואו הצופים ויגידו, רגע, אם הוא אומר שהוא פלסטיני, אז למה אתה לא שואל אותו עכשיו, למה הוא לא גינה את מה שהיה ב7 באוקטובר? ולמה, ואם הוא פלסטיני, גם החמאסניקים אומרים שהם פלסטינים, אז גם הוא רוצה לעשות את מה שקרה ב7 באוקטובר? אתה מדבר דברים נכונים, אבל אנחנו חייבים לסיים, ואני רוצה להגיד משהו אחד. פלסטינים גינו, כולנו גינינו את מה שקרה, אנשים צריכים לשמוע שגינינו. זה טוב, צריך לרפא את כל המכאוב הזה, את כל הפצעים. אין ויכוח. ואם הגרמנים והצרפתים שנלחמו במלחמת העולם השנייה הצליחו אחרי 5 שנים לעשות הסכם סחר חופשי ביניהם, מנהל גבולות פתוחים,
אז גם אנחנו עלינו לשדר את האופטימיות הזו ולהגיע עם מצע חדש לאנשים ודי להפסיק אותם. אני רוצה להגיד לכם שהיה נעים לי מאוד לדבר איתכם. אני יכול להגיד רק דבר אחד, בבקשה. על צרפת וגרמניה. זה נכון שהם הגיעו להסכם אחרי 5 שנים, אבל אילולי ארצות הברית הן לא היו מגיעות לאותו הסכם, שגם תמכה בשתי המדינות. אנחנו גם צריכים את ההתערבות הבינלאומית, אבל התערבות אמיתית, ולא לקחת צד אחד כנגד צד. קסם לי לדבר איתכם. מסכים איתו. ואני מאוד מודה לכם שהגעתם לפה, היה שיח מאוד נפי. תודה רבה. ממשלות הימין הטילו על מערכת הביטחון משימה בלתי אפשרית, להביא את שכונתנו לכדי השלמה עם היעדר מדינה פלסטינית. מדובר באחיזת עיניים. בפועל מדובר בניסיון לתחזק את הקונספציה הכושלת של ניהול הסכסוך, כלומר את האג'נדה הפוליטית של הימין המתנחלי. גם אחרי ה-7 באוקטובר, הקלישאה המוכרת צריך לשקם את ההרתעה כבר חוזרת שוב לשיח. הגיע הזמן לשאול שאלה פשוטה. מה אם מדיניות ההרתעה של ישראל היא רק כיסוי ריק שנועד למנע מהכרעות מדיניות? תודה רבה.